קבלו את עיקרי הממצאים בדוח מבקר המדינה על המאבק בפשיעה באמצעות אכיפה כלכלית וחילוטים. קצת רקע, אחת השיטות הידועות להילחם בחרישי פשע היא לפגוע להם בכיס. גורמי האכיפה בישראל פועלים לחילוט רכוש שהושג כתוצאה מפעילות עבריינית והעברתו לקניינה של המדינה. כדי למנוע מהעבריין להבריח את נכסיו, החוק מאפשר לגורמי האכיפה לתפוס את רכושו באופן זמני, כבר בשלב החקירה ועד ההכרעה בהליך המשפטי. מהנתונים עולה שבין השנים 2016 עד 2018, המשטרה תפסה רכוש בסך כולל של כ-4.2 מיליארד שקלים. עוד עולה שבתיקים שהסתיימו באותם שנים, בתי המשפט אישרו צווי חילוט בסך 454 מיליוני שקלים. מה התגלה בבדיקה? ששרשרת האכיפה הכלכלית כוללת גופים שונים, אך אין גורם מתכלל שתפקידו לנתח את המידע ולהציב יעדים למערכת כולה. שבין השנים 2016 עד 2018, חלה עלייה של כ-220% בשיעור התפיסות, אך עקב מחסור בכוח אדם, בשנת 2019, יחידת החילוט שבמשרד המשפטים סיימה לטפל רק בכ-40% מהתיקים שבאחריותה. כמו כן, עקב סחבת משפטית, ישנם מגה תיקים, בסך כולל של תפיסות כ-800 מיליון שקלים, שממתינים למעלה משנה להכרעת הפרקליטות, וכ-300 תיקים של עבירות מס חמורות ממתינים מספר שנים לטיפול ברשות המיסים. עוד נמצא שכ-80 מיליון שקלים שחולטו בצווי בית משפט בעבירת הלבנת הון, לא הופקדו בסופו של דבר בקרן החילוט, בשל חסמים משפטיים ואחרים. במהלך תקופת הביקורת, החלו גופי האכיפה בפעולות הסדרה לגיבוש נהלי עבודה מוסכמים בתחום האכיפה הכלכלית. אז מה ממליץ המבקר? שגורמי האכיפה הכלכלית ימשיכו בהליך ההסדרה ויפעלו לבניית מסע נתונים משותף ומהימן, שמשרד המשפטים והמשטרה יבחנו את הפערים בין סכומי התפיסות לבין הסכומים הנפסקים בצווי החילוט ומופקדים בקרנות החילוט, וכן שמערך התביעה והנהלת בתי המשפט יפעלו לקיצור משכי הזמן של הטיפול בתיקים הכוללים אכיפה כלכלית. לדוח המלא ייכנסו לאתר מבקר המדינה. משרד מבקר המדינה בדק. המאבק בפשיעה באמצעות אכיפה כלכלית וחילוטים.